אימון חורף ברמת הגולן ייראה כנראה תמיד ככה. צריך להתאמן בחורף, כי מלחמה אולי תבוא בעונה הזו של השנה. אבל כל מי ששם למעלה שוקל מלחמה, אז שיסתכל עוד פעם בתמונות האלה. עדיף כנראה אביב, אפילו קיץ. האינטנסיביות נובעת מן העובדה שצריך לדחוס לתוך פרק אימונים נתון, שלושה חודשים בסך הכל, את כל צורות ותרגולות הלחימה. מקפיאה מצב, אבל הרצף יספר את סיפור האימון החטיבתי. יום ולילה, בנוי, פתוח, שטאפים בכל המגוון. כן, גם כך תיראה כנראה המלחמה הבאה. מפקדים באים לראות, זה חלק מן הנוף הקבוע בתרגילים האלה. להם ברור מה יוטל על החטיבה. ולכל מי שהחליט פעם להיות צנחן צריך שיהיה ברור ששם למעלה בונים והרבה על היכולות האלה. וזה כבר סוף רגוע ויבש. אחריו כנראה יבואו ימים חמים ואחר כך קרים, ושלוש שנים זו רק התחלה קשה, אבל מאוד אתגרית, ומי שעמד בהתחלה הזו יישא לכל חייו את חוויית היכולת והחברות הזאת.